והוא גם יכול להיות שלכם. שלום חוליה. שלום. תשמעי, ההפקה פה מאחורה השתגעו כשאת הגעת. זה מטורף, זה מדהים, זה נראה כמו תינוק אמיתי. הסלקל, כולם חושבים שזה תינוק. נורא, איך נכון. הגעת לזה? תשמעי, אני אומנית, ואני אוהבת לעבוד עם הידיים. אז הלכתי לכמה שנים לפני לחברה שלי בצרפת, בצרפת צלעית. ראיתי את הבובות האלה ואמרתי, אני לא הולכת מפה עד שאני לא יודעת לעשות את זה. אז למדתי שם, באתי לפה, אני גרה בצפון, בכרמיאל. אז הגעתי לשם והתחלתי לעבוד בזה, התחלתי לעשות באופן אישי. היה פה את החומרים האלה בארץ? לא, שום דבר אין פה. אני מזמינה הכל מחול. התינוקת הזו או כל אלה מגיעים ככה? מגיעים ככה, שבלונות. כן. זה... אז איך בעצם הם נראים שונים? כל אחד יש את השבלונה שלו. למשל, הבובה הראשונה שם, יש את הקשת הוורוד. איזה, עם הטיטו... זו? הראשונה, כן. יש להן שמות את אלה. זה שבלונה מזה. יש לה שם? נו, היא כבדה. כן, אנחנו בוחרים את המשקל שצריכים היא להכין. בטח נולדה בקיסרית. כן. את רואה, זה השבלונה שלו. תראי איזה עבודה אנחנו צריכים. היא הייתה ככה? כן, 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 כן. ככה מתחילים. ככה מתחילים. עובדים, זה הרבה צבעים, צבע, זה 30 שכבות, צבע על צבע ויבוש בתנור. וואי, 30? כן, אנחנו בוחרים את הצבע של העיניים, צבע של ה... איך העיניים מגיעות? העיניים את אלה, זה זכוכית ויש מפלסטיק. הזכוכית נראה כל כך אמיתי, מבט כזה. אמיתי לגמרי. ויש את הצבעים, אני מזמינה הכל מחול. אני מעבירה סדנאות. צבע יפה, העיניים. כן, יש בתכלת, יש בכל הצבעים. כן. אני עושה סדנאות בכרמיאל. והשיער? השיער גם בוחרים את השיער? כן, יש כל צבע בשיער. את שוזרת את השיער? כן, ויש את המחט מיוחד, שמים אחד על אחד. זה הרבה סבלנות. כן. אבל מי שאוהב לעשות את זה, לא צריך טכניקה, רק צריך התלהבות. לא צריך, אבל תראי, לדעת לסמן, לסרטט, תראי את ה... וואי, זה מתאים. כן. רגע, אני חייבת להראות את זה, יש לה וריד כזה בבטן. יש לה פריחה גם, אני הייתי שמה לה משחה. כן, בטח. והפופיק, וואי. נכון, והברידים, מי קונה את הבובות האלה? הקהל הוא רחב. ילדה בגיל 20, אימהות. ילדה? ילדה שהיא עובדת והיא מתלהבת מאוד. כן. כי זה בטח לא זול. לא, לא. כמה עולה בובה? זה מ3,000 למעלה. אבל אני מעבירה, זה אומנות. אני מעבירה סדנאות. ומתלהבים מאוד לייצר דבר כזה. לייצר תינוק לבד, כן. לייצר תינוק לבד. בלי להשמין ובלי זה. בלי שום דבר, ולא בוכה, וזה כיף לא נורמלי לעשות את זה. זה פיסול, הרכבה, עיצוב. אני שמעתי על טרנד מטורף בארצות הברית, אנשים מסתובבים עם הבובות נורמלי. האלה כמו תינוק אמיתי. תשמעי, את מתאהבת מה שאת עושה. בעגלה את מתאהבת מה שאת עושה. כן. זה הדבר הכי טוב זה לעשות את זה. לא צריך, זה הכל טכניקה, כמו כל מקום. את צובעת משהו ואת צריכה את הטכניקה בשביל לצבוע. את לא נקשרת אליהם? אני נקשרת, קשה לי להתפרד. כל בובה בשבילי זה משהו יקר, וקשה לי להתפרד. אם מגיע לקוח ורוצה תינוק או בובה כזו, לפי תינוק שהוא... אפשר גם, אבל... מביא לך תמונה. כן, אפשר? כן, כן, אפשר. אני מוכרת אותם בתור האתר שלי, ואני כיף יותר ללמד. כמה זמן לוקח לכם בובה כזו? 30 שעות. 30 שעות? כן, 30 שעות זה בשביל לעשות את זה. ואני הולכת לכל מקום. אם יש את התלמידים שאני צריכה בשביל להתחיל את הקורס, אני הולכת לתל אביב, לכל מקום, לאילת, לכל מקום. כן. אני... והשיער זה שיער אמיתי? השיער הוא שיער אמיתי, כן. שיער אמיתי? כן, כן, כן. זה מטורף. כן, זה עבודה לא... ואת שמה גם את ממש הדמעה פה בעין. ויש אפקטים מיוחדים. ויש לה קצת, צריכים להגיד, זה הכל טכניקות. זה עם מגנט. מגנט, את רואה? זה מתחילים משם. למה צריך מוצץ? זה לא עושה רעש. נכון, זה הכל טכניקות. הכל טכניקות. כן. וואי, זה מדהים. כן.
טוב, ותשמעי... אנשים נותנים להם שמות? כן, כן? כן. יש כן. להם שמות פה למישהי? תשמעי, אין לי שמות, אני לא מתחברת יותר מדי עם השמות. יש לי שמות באנגלית, אז אני שומעת אותם, קורא אותם באנגלית. מדהים. כן. מדהים. טוב, תודה רבה, אני אשאיר אותך פה. כן. צריך בטח גרפס, להעניק וכאלה. תודה רבה, בהצלחה. בבקשה. איפור פיסולי, שמעתם את המונח הזה? מתברר שהוא יכול לשנות באופן משמעותי את מראה הפנים. שלום, ירין שחף. שלום, מהמונת, איך את? מה העניינים? הכל טוב. מה, תפסל אותנו? אם ראית את האמנית המדהימה שהייתה פה... ראית את הדבר הזה? אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, ואת יודעת כמה איפור יש בעבודה שלה? כן. כל הדמומית וכן הלאה. כן, זה 30 שכבות צבע, זה... בדיוק. כן. אצלנו קצת פחות. קצת פחות. אבל תראי זה...